הפאנל השני שלנו יעסוק באחד הנושאים באמת היותר משמעותיים בשנים האחרונות שהתפתחו מאוד, וזה נושא המדיה פלנינג. היום באמת, אם אני צריכה להצביע על אחד התחומי, על התחום שהתפתח יותר מכל תחום אחר בשנים האחרונות, אני חושבת שבלב שלם אני אוכל להצביע באמת על תחום המדיה פלנינג. מאוד מאוד התפתחנו בקריאייטיב, בפלנינג, ביחסי ציבור, בהרבה מאוד תחומים, אבל אתם יודעים, כשרואים את מדמן, אפשר לראות שאת הרעיונות ואת הפלנינג המבריקים תמיד יצאו ליצור, אבל מצד שני, כשרואים שם, אי שם בשנות ה-60, אז רק הייתה טלוויזיה, והיום המדיה פלנינג הפך להיות אחד התחומים היותר מקצועיים, יותר מדידים ובאמת יותר מאתגרים. ואני יודעת שחלקכם, עכשיו שאתם נמצאים בשנה ב' ואלה שנמצאים בשנה ג', שלוקחים באמת את הקורסים, הקורסים האלה נראים לכם באמת יותר מורכבים, אבל הם נותנים לכם באמת כלים מצוינים לתעשייה, ואנחנו יכולים לראות את זה באמת ברשימת הבוגרים שלנו, שנמצאים בחברות המובילות בתחום המדיה. אחד הנציגים הבכירים ביותר בתחום תכנון המדיה בארץ, ואפשר להגיד אפילו בעולם, הוא רן בר-און, מנכ״ל מדיה-קום מקבוצת אדלר חומסקי, שאני מכבד אותנו כאן בנוכחותו. נתח, רן הוא חבר נוסף לאחד מחברינו הוותיקים בתעשייה שאתם כולכם מכירים, אמיר גיא, שלצערנו לא יכול היה להגיע, אבל הוא איתנו כל הזמן, מלווה אותנו גם החל מהימים הראשונים ועד להמשך. ובאמת בקבוצת מדיה-קום אנחנו יכולים לראות ממש סיירת של בוגרים שלנו מהקריירה האקדמית. לא את כולם ניתן היה כנראה להביא לכאן היום. אז יש לנו כאן בעצם את הנציג, אוהד סגי, שהוא מידיה פלנר, אוקיי? אוהד, בבקשה, אוקיי? שהוא למעשה בוגר המחזור השני. אלכסנדר רוזנברג, מנהלת מידיה במשרד בורודה קפלן, בוגרת המחזור הראשון. ומיכל ביסמוט, שהיא מידיה בייר בפובליסיס, בוגרת המחזור השלישי. כמו שאמרה מיכל, תחום תכנון המדיה הוא באמת המתפתח ביותר בשנים האחרונות. פרסומות מגניבות תמיד היו, בין אם היו בשחור לבן או בצבע, אבל תכנון מדיה זה תחום שהוא סופר חכם, סופר מתפתח, וכשאתם מסתכלים על קבוצת מדיה, תודה. כשמסתכלים על קבוצת מדיה, סליחה, על קבוצת פרסום בכלל, אז מבינים ורואים שחלק אדיר, 70, 80, לפעמים יותר מההכנסות שלהם, נגזרות מהמדיה. אז קודם כל שם נמצא הכסף. יש לי חברה שהיא אחראית על השיווק של גאפ בארצות הברית, ופעם בחברה שלה, בגאפ, החיים היו נורא קלים. היא העלתה, הם העלו פרסומת בטלוויזיה, כולם היו יושבים כמו טאטלה, רואים, צופים, צפייה משפחתית, צפייה כזאת. החיים האלה נגמרים, והפורמט שבו אנחנו רואים טלוויזיה היום הרבה יותר דומה לזה. תחשבו לרגע על עצמכם, איך אתם מתנהגים, וכל אחד עסוק בעניינים שלו, גם כשצופים בטלוויזיה ביחד, ו... גם כשאתם לבד, תמיד אתם עושים עוד משהו, וזה נורא נורא קשה, הופך להיות הרבה יותר מאתגר, הרבה יותר מסובך, להגיע לאדם הנכון, ברגע הנכון, בזמן הנכון, יותר טוב מהמתחרים, בצורה חכמה, יעילה, והלקוח שלכם לעשות משהו יותר טוב עם השקל שלו, או עם הדולר שלו. אוקיי? זה מגיע גם למקרים יותר חמורים, מוטרפים כאלה. אז בסופו של דבר, מה שאנחנו מנסים לעשות כאן בתוכנית זה באמת לתת את הכלים, אותם סדנאות ותוכניות שמיכל ציינה בתכנון מדיה. מה שמאפשר, אנחנו מקווים ואנחנו רואים את זה גם פה, בסופו של דבר להגשים חלומות גם לסטודנטים שלנו, שמשתלבים יותר ויותר בתעשייה ותכף נשמע חלק מהם. והאמת, גם לעצמנו, כי זה באמת חלום גדול לראות סטודנטים חדשים, כמו הסטודנטים שלי שפגשתי לפני שבועיים, בפעם הראשונה, ולאחר מכן, אחרי שנה, אחרי שנתיים, אחרי שלוש, לראות אותם משתלבים בתפקיד ומתקדמים, וזה באמת פנטסטי. אני רוצה לבקש מרן לבוא ולדבר קצת, להציג כמה קמפיינים מעניינים, חשובים, מהזווית שלו. תודה. אז קודם כל, מדיה זה לא רק פלנינג, זה גם ביינג. יש הרבה משמעות לכוח קנייה של החברה,
התכנון והביינג זה חלק שהולך ביחד ובלתי נפרד. אז אני 7 שנים מנכ״ל עד לחומסקי, מנכ״ל מדיאקום. לפני זה הייתי מנהל מסחרי בקבוצת עד לחומסקי. בשנתיים האחרונות, אם קראתם, ראיתם, לקחנו כמה מכרזים גדולים בתחום המדיה. המפורסם בהם זה פרוקטר אנד גמבל, שזה חברה עולמית עם תקציב פרסום מאוד גדול ותכנון מדיה מאוד חכם ומורכב, שלמעשה בעקבותיה אנחנו הקמנו חברה בינלאומית שמטפלת בעוד תקציבים בינלאומיים. עכשיו יש לנו את נוברטיס, ויש לנו שם כל מיני יכולות וכלים לתכנון וקניית מדיה שאין לה הרבה בארץ, והרבה מאוד ייחודים רק לנו. אנחנו אחת משתי חברות המדיה הגדולות בישראל, יש אותנו ויש את מכאן יוניברסל. פה יש לכם חלק קטן מהלקוחות שלנו, בנק הפועלים, פרוקטר, קבוצת אלקטרה, המסרגל, חברת חשמל, טבע וכן הלאה וכן הלאה. אז ככה, מדיאקום, חברת המדיה עם הצמיחה הגבוהה ביותר בישראל. כמו שאמרתי, זו חברת המדיה היחידה המפעילה חברה בשותפות ניהולית של המדיאקום גלובל. אנחנו מקבלים מהם כלים שמשתמשים בהם בעולם, והרבה מאוד תמיכה וכלים שאין להרבה אנשים בארץ. ולא פחות חשוב, העבודה שלנו גם יש לה תוצאות בכאן, למעשה את הפרסים הגדולים בישראל, מי שזכה בשנים האחרונות זה חברת מדיאקום. אנחנו זכינו ב-2006 בגרנד פרי. כמה טיפים שהייתי, כמה בעצם מילות סיכום לדבר הזה, כמובן אני מתנצל על התקלה. עולם המדיה בשנים האחרונות הולך ונהיה התחום החשוב בתחום הפרסום. הרבה מאוד בזכות הדיגיטל שצובר אנרגיה והולך ונהיה הרבה יותר יציב. לקוחות רוצים לראות שילוב של כל הפלטפורמות וכל באמת הפלנינג של המדיה החכמה יכול לעשות רק באמצעות כל מיני כלים ייחודיים, ובאמת בחברות מאוד גדולות שיכולות לתת פתרונות של הגדלת ריצ'ים בטלוויזיה, בשילוב עם הדיגיטל, וזה עולם ומלואו שאני כרגע לא ארחיב עליו, אבל גם בעולם אנחנו בעצם רואים כל מיני חברות מדיה גדולות, שאפילו מכניסות לתוכם הרבה מאוד חלקים קריאיטיביים, כי בעולם הדיגיטל אנחנו צריכים לתת פתרונות שהם לאו דווקא סטורי טיילינג ודברים מיוחדים, אלא כל מיני פתרונות מכירתיים אונליין שכן עובד, ואם זה לא עובד אז צריך להחליף מיד קריאיטיב, וזה דברים שאי אפשר לחכות שמשרד פרסום יגיב. אז זה בעצם העולם החדש שאנחנו מתמודדים איתו היום, וכל מכרז ובעצם כל לקוח רציני מצפה היום לקבל את הדברים האלה, כמובן במינון ובשילוב הנכון של כל התמהיל הזה שנקרא מדיה. אז זהו, תודה. תודה לרן. מדיאקום היא לא סתם חברה טובה, היא חברה מאוד מתוחכמת, ומה שמאוד מיוחד בפרזנטציה הזאת, בדוגמאות, בקייסים שרן הראה, הוא היצירתיות. אין יותר קל מאשר לקחת קמפיין טלוויזיה ולהעיף אותו בערוץ 2 בפריים טיים. החוכמה, אז מגרד לי פה, בדיוק, אבל
החוכמה היא להראות יצירתיות אמיתית במדיה כמו במקרים האלה, ובאמת לנצל הזדמנויות. שם נמצאת החוכמה, שם נמצאת העבודה הטובה, וזה מה שהחבר במדיה כמו יודעים לעשות. אני רוצה לשאול את אוהד, הרבה מאיתנו שומעים על מדיה ביינג, מדיה פלנינג, אבל איך, תן לנו דוגמה, איך זה יכול לבוא לידי ביטוי, לקוח שלך, איך זה יכול לבוא לידי ביטוי בפעילות השיווקית שלו, עבודה טובה בתכנון מדיה או בקנייה? אז לגבי תכנון מדיה, התהליך הוא בעצם מתחיל בזה שרן למעשה מביא את הלקוח אל החברה, והוא מוריד לנו את התקציבי פרסום השנתיים. משם, מנהל הלקוחות יגזור לי בעצם תקציב לקמפיין מסוים. למשל, 1,000,000 שקלים לקמפיין של חברת חשמל, שזה אחד הלקוחות שלי. עכשיו, המדיות הישנות, לעומת המדיות החדשות, כמו שבטח אתם מכירים, אתם מתעניינים עם פרסום קצת, ככה אני מנחש, לכל אחד יש את היתרונות ואת החסרונות שלו. אבל מעבר לזה, יש גם את הערכים המוספים, העוצמתיות של הטלוויזיה, היוקרה שהיא משדרת, החשיפה הקלה שרדיו מביא, הדיגיטל, שאני אפריד אותו לשתיים, שזה דיגיטל, שהוא תעשיית קליקים, שבא להביא המון חשיפה, בא להביא המון אנשים, לא כל כך אכפת לנו מי ומה, ומול הדיגיטל שבא לשתף פעולה בעצם עם המדיות הישנות, המסורתיות, לשיתופי פעולה מעניינים, מה שיניב ורן דיברו עליהם קודם. עכשיו, אני חושב שבעצם גם מה שאומרים כל הזמן שהדיגיטל הוא בא ואוכל מהעוגה, זה לא נכון. העוגה, כאילו דעתי לפחות, זה לא נכון כי העוגה גדלה. וברגע שמפעילים קצת לחץ על תעשייה מסוימת, היא בעצם גורם לה להיות מונעת, ליצור פתרונות ותהליכים חדשים של שילובים בין מדיות. והיום גם אני, עכשיו שאני בתעשייה, אני בעצם נחשף להמון רעיונות חדשים שאני קורא, בודק, חוקר, וגם באים להרצות מולנו על כל מיני חידושים ופיתוחים, ורעיונות מאוד מעניינים. אז מכאן מגיע בעצם השלב הבא של בעצם יצירתיים יותר, מה שטוב לפרסומאים, היצירתיות, וכן למצוא את השיתופי פעולה החדשים והמעניינים האלה כדי להביא ללקוחות שלנו את המרב ואת המיטב. עכשיו, לגבי התכנון מדיה של עצמו, אפשר להבדיל בעצם בין סוגים של קמפיינים. מה שהמדיה המסורתית כן מתמחה בו, זה לתת את הערך המוסף, לא רק הקליקים. הבאתי 2,000,000, 5,000,000 קליקים. מה הערך של הקליקים האלה? מה הם נותנים לי בעצם? עכשיו, הטלוויזיה היא מאוד עוצמתית, היא משדרת מסרים חזקים ומורכבים. את זה אני כבר לא צריך עכשיו, תודה. למשל, קמפיין שימוש מושכל בחשמל. כולנו הרי יודעים שהמזגן צריך לכוון אותו ל-25 מעלות. זה משהו שתוכנים לנו בראש מגיל אפס. אז לא צריך להסביר לכם מה זה מזגן. לא צריך להגיד לכם שחברת חשמל זה מותג שהוא וואו. כולנו מכירים אותה, הכל בסדר. על כן, אנחנו נשתמש ברדיו למשל. שם אני יכול רק להזכיר לכם, במהלך היום, מתי שאתם נתקלים באיזה תשדיר כלשהו, תחבו את המזגן ל-25 מעלות, זה מה שצריך. ועל כן אני יכול להשיג לחשיפה מאוד גדולה להמון אנשים בעלות יחסית נמוכה. בקמפיינים מורכבים יותר, שמתורגטים למשל לילדים, עתיגו בערונות חשמל, אין לי עכשיו מה לעשות רדיו, כי הם לא נמצאים שם, אני אלך לאפליקציות של ילדים, לאתרים של ילדים. מאוד זול, מאוד מתוחכם, נוגע בנקודה. צריך ממש להתאים את הסוג הפרסום למסר לקהל, המשולש הזה הוא מאוד חזק, וכמובן שלקוחות שיותר מבינים במדיה, הם כבר יודעים מה הם רוצים, אין לי דעת מחצי שנה של ניסיון, אין לי מה ללמד אנשים שכבר עשרות שנים בתחום, אבל כן יש לקוחות שהם לא הכי מכירים, מתנסים לראשונה בפרסום, או יחסית פעמים ראשונות, אז שם כן המקום שלנו באמת לתת להם את הפידבק הנכון בקנייה ותכנון. מצוין, תודה. המקרה של חברת חשמל הוא מקרה מאוד מעניין, מכיוון שלא מדובר במוצר צריכה רגיל, לא מדובר בחברה רגילה, רק להשיג את הלקוח הזה ולהחזיק אותו שבע רצון זה אתגר בפני עצמו. אבל אולי בכל זאת, אלכסנדרה, מילה על איך הדברים האלה כן עובדים בשוק הצרכני. זאת אומרת, מדיה, קנייה, תכנון, במוצר צריכה לבחירתך. תני לנו דוגמה. שלום לכולם. אני באה ממשרד בורודה קפלן, שהוא גם קבוצת אדלר חומסקי. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם מדיאקום.
הבנייה הנכונה של קמפיין מתחילה לאו דווקא בתקציב הלקוח, אלא אנחנו יושבים אצלנו ביחד עם צוות הקריאיטיב, ומנסים לבחון מה האפשרויות ומה אנחנו היינו רוצים להציע, ומתייעצים עם המדיאקום תמיד לגבי, אם הקהל שלי הוא קהל נשים, למשל כמו דוקטור פישר, אז איפה אני אמצא אותם באמת, אם זה בתוכניות בטלוויזיה שהם לקהל נשים, או בעיתונות, או בתוכנית בוקר שפונה לקהל נשים. אנחנו תמיד עובדים בשיתוף פעולה. אנחנו לא מקבלים החלטה שהיא לבד, ותמיד מנסים למצוא את הפתרון המעניין, אם זה פורמט שונה של עיתון. למשל, לא כולם מכירים שחוץ מעמוד ודאבל וסטריפ ודברים כאלה, בעיתונות יש עוד הרבה פורמטים נוספים שאנשים מפחדים להשתמש בהם. לאו דווקא אינסרטים, זה יכול להיות עיתוף כלשהו של עיתון, זה יכול להיות מודעה מתפרצת, זאת אומרת, דברים כאלה, ואנחנו מנסים למצוא את הפתרון הקריאטיבי לזה, ואז אנחנו מלהיבים את הלקוח ונותנים לו את זה. תודה, אלכסנדרה. אמרה באמת אלכסנדרה שלא הכל מתחיל מהתקציב, אלא באמת מהבנת הלקוח והשאיפות ומה רוצים ומה צריך. אבל הרבה פעמים אנחנו פועלים, תמיד, הרבה פעמים האילוצים התקציביים שאנחנו פועלים תחתיהם הם מאוד משמעותיים. מיכל ביסמוט, שיושבת לידי ועובדת בפובליסיס, בואי תספרי לנו בשני משפטים, איך אילוץ תקציבי יכול להוות מצד אחד קושי גדול, אבל לתת לך הזדמנות להורות ללקוח שהמקצועיות מנצחת. אז שלום לכולם. אצלי, אני מדיה בייר של במחלקת טלוויזיה. אני מנהלת קמפיינים במחלקת טלוויזיה, אני אחראית עליהם איך נשבץ אותם, באיזה רצועות, והדבר העיקרי זה התמקדות נכונה בקהל היעד. צריך להבין טוב טוב, לחקור את הקהל, להבין איכן הוא נמצא, באיזה שעות, איזה תוכניות הוא רואה, וככה אני יודעת לייעל את התקציב בצורה הכי טובה, כי בעצם קהל היעד, למשל בקמפיין של ימי מחירות של רכב, מסוים, הקריאיטיב הוא לא פקטור משמעותי, וברגע שאני מכוונת לקהל הספציפי, שהוא בעצם הרוכש הפוטנציאני, ככה אני מייעלת את התקציב בצורה הטובה ביותר, ו... טלוויזיה היא הרי מדיה של מס מדיה. יש שם קהלים בכל הרבדים, ואני צריכה להגיע בצורה הטובה ביותר לקהל הספציפי, וזה האתגר הכי גדול בעצם בקניית מדיה בטלוויזיה, שזה מה שאני עושה. זהו. אני משער שעל המיקוד הזה, על חלקו, את גם נמדדת בין השאר? כן. תשובה לעניין ו... 100%. מילה אחת לסיום, ברשותך רן, האתגר שלנו גם כאקדמיה וגם של הסטודנטים שלנו הוא להתקדם בקריירה. תן לנו טיפ מרכזי אחד כדי שיעזור לכולנו להשתלב בעתיד הקרוב, בעתיד ביניים, בקריירה מוצלחת. אז בעיניי מאוד מאוד חשוב, כי אנשים הולכים, לא יודעים אם רוצים להשתלב במדיה או שהם רוצים להיות בתקציבאות, אז אני חייב להגיד שזה אנשים שונים, אותם אנשים, לא תמיד אותם אנשים שמתאימים לתקציבאות וכולי, לא, מתאימים למדיה. מדיה צריכים להיות אנשים עם חיבור, חיבור ואהבה למספרים, לאקסלים, ולעולמות האנליזות, במיוחד היום. בעולמות האחרים של פרסום זה הרבה, זאת אומרת, יש את כל הנושא של הקריאיטיב כמובן, ואת
ניהול לקוח, אבל זה דברים מאוד שונים. אז נורא נורא חשוב שבן אדם שמחליט החלטה בתחום, קודם כל צריך להתחבר לעצמו ולהבין במה הוא טוב ומה הוא אוהב ומה הוא מתחבר. ואחרי זה הוא מקבל החלטה, כמובן שכל החלטה היא החלטה טובה. אני אוהב את כל אחד מהתחומים בביזנס שלנו. תודה. תודה לרן, תודה לאוהד, לאלכסנדרה, למיכל, תודה לכם.